קהל קדוש, רחובות, שבעזרת השם כל השיעור הערב, כל הדברי תורה שנגיד, יהיו לעילוי נשמת האבא של המזמין כאן, השיעור יהיה לעילוי נשמתו של ארמונד בן עודט, למשפחת אבזג ולרפואת מרדכי בן חווה, שלחנה שיהיה לרפואה וחיים אמן. קהל קדוש, אומר ספר קהלת של שלמה המלך החכם מכל האדם, בספר האחרון שלו, בסוף שנות חייו, מתוך 52 שנה, הוא כותב כבר, אבל אבלים, אמר קהלת בן דוד, הכל אבל, הכל אבלים. אבל יותר מהכל יש לנו פסוק זין א', זין ב', ששם כותב שלמה המלך, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. בהמשך הוא כותב על איפה שאנחנו נמצאים היום, טוב ללכת אל בית האבל, מיל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. כותב שלמה המלך עליו השלום, בסופו של דבר כולם כאן נמצאים, כולם בסוף לכאן מגיעים לסוכת האבלים, והוא מלמד אותנו מה בעצם פה לומדים, למה דווקא פה כולם מסיימים. הרי הדבר הכי בטוח שאדם נולד זה שהוא גם ימות יום אחד. אומר שלמה המלך, אבל השאלה זה איך תמות, עם שם טוב או שמן טוב? איך אתה תמות? עם מעשים טובים או עם רכבים יפים? איך תמות? עם שם מכובד או עם בתים מפוארים? כי שם זה המעשים שלך, שמן זה התוצאות של מה שהשגת. מה אומר שלמה המלך? טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. ששומעים את הפסוק הזה בפשט, אתה אומר, מה הקשר של תחילת הפסוק לסוף הפסוק? אומרים רבותינו, ודאי שאת קהלת רבם אביא, מדרש קהלת, איך זה מתקשר לזה? ודאי שמתקשר. למה? טוב שם משמן טוב. מתי מגלים מה היה צריך לאסוף בחיים? מה היה צריך לדאוג לו בחיים? מתי מגלים? ביום המוות. למה? תראו פה היום אחרי 120 של האבא, אף אחד לא מזכיר לו מה הוא אכל, מה הוא שתה, איזה בגדים הוא לבש, איזה נעליים, איזה מותג הוא נעל, אף אחד לא מזכיר לנפטר. אף אחד לא אומר איזה סעודות גורמה הוא היה אוכל, מפונק, היה אוהב סטייקים, לא. מה מזכירים לו? מזכירים לאדם אחרי 120, ככה אומר המדרש, את אשר כנס לו אינו שלו, ואת אשר כנס לאחרים שלו הוא. מה מזכירים אחרי 120? לא את הבגדים שהוא לבש, את הבגדים שהוא הלביש למי שלא היה לו בגדים. לא מזכירים את האוכל שהוא אכל, אבל את האוכל שהוא הכיל לאחרים, את זה לא שוכחים לו. את הרכב שעליו הוא נסע, לא מזכירים לו. למה? הוא השאיר אותו בחנייה, שהילדים יריבו של מי הוא שייך, איזה חלק, גלגל או מנוע. אבל מה כן מזכירים לו על הרכבים? איזה רכב למי הוא קנה שלא היה לו? זאת אומרת, טוב שם משמן טוב, מתי מגלים? ביום המוות ולא ביום היוולדו. שהוא נולד לא יודעים האמת, שהוא נפטר יודעים האמת. מה שלקח לעצמו לא שלו, אבל מה שנתן לאחרים שלו. מיד אחרי זה בא פסוק שני בקהלת, טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה מה שעשיתם היום. לא יודע מי אחרי זה הולך לאיזה חגיגה או חפלה או לאיזה אירוע, אין לי מושג לאן אתם הולכים, אני לא בעל רוח הקודש, ומי שחושב שיש לו הוא שקרן ותמה. הצדיק השתבח שם הולד. אבל מי שמשחק אותה בעל רוח הקודש רואה ורואה, הוא לא רואה שום דבר חוץ משקלים, השתבח שם הולד. אני אומר, קחו אותי לאותו אחד שרואה, השם עדי, אל תגיד לי 600 יתמה האלה בנתיבות העברים שלא רואים, כל המכונות הנשמה, כל המכונות האלה של הבתי חולים, אל תיקחו אותי לזבל האנושי הזה. עזבו אותי, לא צריך 600 שקל ו-800 שקל לרבני חרטה והשקר האלה, עושקי ממון ומוצצי דם. אל תגיד לי 600 ואל תגיד לי הוראת קבע. קח אותי אליו, באמא שלי, קח אותי אליו. תכניס אותי אליו, לא 600, לא 800, לא 10,000, לא תיקון של 30,000. יימח שימו. הרי הוא רואה, נכון? הוא יודע הכל, נכון? התמה. שיגיד לי מה 6 והנוסף, אנחנו שותפים. שיגיד לי 6 והנוסף. למה 600, 800 שקל? יגיד לי מה, הרי הוא רואה מה עשיתי אתמול, מה עשיתי מחר, מה אני אעשה בעוד שעתיים? תגיד לי 6 ונוסף, הרי אתה רואה מספרים, אותיות, חרטה, יאי, מרשים לך. ככה, תגיד לי 6, חצי, חצי. מה אתה צריך 600? מביא לך 6 מיליונים, מרשים לך. לא משנה. אומר שלמה המלך, טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי תן לי בו.
לא יודע איפה אתם הולכים אחר כך. לא יודע, אין לי רוח הקודש, לא יודע איפה אתם הולכים אחר כך. מה שאני יודע, אתם פה, למה אתם פה? כי אתם באתם לכבד את המשפחה של הנפטר. מה אומר שלמה המלך? תמיד מפה יוצא טוב. מה יוצא טוב? אני אגיד לך מה יוצא טוב. אומרת הגמרא, יש פירושים מתוקים, אני לא יכול בשיעור אחד להגיד את זה. אבל תראו כמה הבדלים יפים יש בין פה לבין חפלות. פה יש בכי, כן? פה יש צער, בחפלות יש שמחה. תראו כמה הבדלים יש בין בית אבל לבית משתה. שימו לב, אני אתן לכם כמה דוגמאות. נגיד עכשיו חבר שלך, אבא שלו נפטר, כן? במקרה הזה הצדיק, אבא שלו נפטר. עכשיו אחד לא יכול להגיע לפה, מה הוא יגיד לו? אחי, תשמע, לא יכול להגיע, אני אבוא לשבעה הבאה. לא מתאים. מה אני אבוא לשבעה הבאה של אמא שלך, של דודה שלך, של אחיך? השבעה הזאת לא מסתדר לי, שבעה הבאה אני שם. לחתונה אתה יכול להגיד, אחי, בחתונה של הבן שלך לא הייתי, בברית אני אבוא. אם לא בברית, בבר מצווה אני אהיה. שמחה אפשר להגיד פעם הבאה אני אהיה, אבל אבל צריך לבוא, אין פעם הבאה. מה אתה מאחל לו שישאר לבד? זה דבר ראשון. דבר שני, מה עוד ההבדל? ההבדל שפה אם באנו עכשיו אויבים, חס ושלום, כן, באו לפה אנשים אויבים, בבית אבלים, הלב נפתח לעשות שלום. למה? כולם מבינים, יאללה, החיים האלה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, עם בגבורות 80 שנה, הזמן עובר, נגמר מהר, חלס, תן לעבור פה בשלום. אומר המדרש, אויבים לבתי אבל באים אויבים, יכולים לצאת אוהבים, אבל לבית משתה, איפה שיש חפלה, אפשר לצאת אוהבים, לבוא אוהבים, לשבת אוהבים, לשתות ביחד, לצאת דוקרים, שתבר שמולד. בחפלה אפשר לבוא לה, אתה בא עם חבר אח, אתה אומר לו, וואלה, אתה אח שלי, כפרה עליך, אני ואתה אחים, באמא, אני אוסולניק, אתה אח שלי, אני אתן לך את הלב, אחרי שעתיים של סטלה, מה אמרת, טרח? איזה אח? זה אומר שלמה, טוב לבוא לפה, למה פה אויבים נעשים אוהבים, שם אוהבים נעשים אויבים. מה עוד ההבדל בין לבין? מה עוד ההבדל? תודה רב שלום המתוק. מה עוד ההבדל? ההבדל שפה, שבבית חפלה אפשר להיות, ככה אומרת התורה, מקדושים טמאים. אדם עכשיו בא קדוש, רואה את כל ההשתבח שמו לעד, כל האלה שם, היום זה לא נשים רגילות, היום כל אחד נהייתה דונלד דאק, השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד, היום הפרופיל שלה, השפתיים יותר מהאף, השתבח שמו לעד. פעם זה היה אף גרגמל, היום זה שפתיים של דונלד דאק, זה כבר לא שפתיים. זה הכל חומצה, השם ירחם. מה זה, ויש לה... הדבר היחיד שיותר ארוך מהשפתיים זה הלשון, השם ירחם. כן, השתבר שמולד. היום אתה בא לאירוע כזה, אתה בא קצת ילד טוב, אתה יוצא ילד סותר. מה איזה שהוא גר? אתה יוצא ילד איזשהו בש, אתה יוצא חולה. אתה היום מכניס אברך, בחור ישיבה לאירוע מעורב, בחורף הם לא מתלבשות. השם ידיע, הייתי עכשיו באירוע של איזה בחור בנתניה, בעמק חפר. בחור שהוא אחד מהנהלה של אושי יושי. אני מאוד אוהב אותו. נכנסתי לאירוע, חשכו עיניי, חורף, אמרתי אולי התלבשו. גם בחורף שכחו את הבגדים בבית. אתה אומר בבית, חום, מזגני עם פיג'אמה. בחורף, קור ימים, לא לבושה. השם ירוקים! אני אומר לך, אם היום תוריד מאנשים את הבגדים, כתוב על המשקל אירו. הוא לא מזהה שיש משהו. טירוף, אבל לא משנה, היום זה אני... לא, ברור, מה, השתבח שם הולד. אז היום שאתה בא לאירוע, אז במקום הזה אתה מוצא את הקדושים נהיים טמאים, ופה אדם יכול לבוא טמא. יכול לבוא פה איזה אחד, לא יודע עכשיו, איזה הראש שלו. פתאום פה הלב שלו נפתח, וואלה, להשתנות. למה? טוב לבוא אל בית האבל, למה? כי זה פותח את לב האדם. בית אבלים פותח לב של אדם להתקרב לקדוש ברוך הוא. למה? מה עוד ההבדל? אומרת הגמרא, ילד בא לבית אבלים, חושב מבוגר. ילד בא לפה, חושב על העתיד, וואלה, גם אני יום אחד ייפטר, גם אבא שלי ייפטר. אבל יכול לבוא זקן לבית שמחה, חושב כילד. בן 70, שחק אותה בן 14, אתה עוד יומיים קדיש. לא, הוא רוצה להתחיל לחיות. מה עוד ההבדל האחרון, ניתן אותו לגבי הפסוק הזה, זין בית בקהלת, מה עוד ההבדל? עוד הבדל קטן. ההבדל האחרון שניתן זה, שאני בא עם אשתי לבית חפלה, או לבית אבלים, נגיד עכשיו באתי לפה, לא באתי עם אשתי, אבל נגיד הייתי בא עם אשתי. אז תראו את הגברים יושבים בנפרד, נשים בנפרד, נכון? גברים לקחו ימינה, נשים שמאלה. אמנם באנו ביחד, אבל בכניסה נפרדנו. אנחנו גם יושבים ביחד, שומעים ביחד, אוכלים ביחד, אבל שניצא, ניצא מה? סליחה, אנחנו יושבים בנפרד, אוכלים בנפרד, שומעים בנפרד, ושניצא, מה ניצא?
ביחד. בבית חפלה, איפה שיש חתונה עם מלא סמים בשירותים, שמה השתבח שמו לעד, באים ביחד, יושבים ביחד, רוקדים ביחד, שומעים ביחד, אוכלים ביחד, יוצאים לחוד. השתבח שמו לעד. וזה קצת מההבדלים של טוב לבוא לבית האבל מאל בית משתה. אז דרך אגב, את מה שלמדנו כאן היום, עכשיו בשתי פסוקים קטנים, זין א' וזין ב', את זה שתדעו, שכל ילד בתלמוד תורה לומד את זה. עכשיו תחשבו שהילדים שלנו לומדים בתלמוד תורה. איזה ילדים היו יוצאים לנו? איזה ילדים מוסריים היו יוצאים לנו? ילדים שלא יודעים מה זה לעשות רע אחד לשני. ילדים שעושים טוב אחד לשני. אנחנו בדור היום לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, דרשתי אתמול מול מאות אנשים בחצור הגלילית, אנחנו בדור שזורקים חבל לתלות אחד את השני, ולא חבל להצלה. זה דור של הרבה צער, שכתוב עליו חבלי לידה כחבלי משיח. לצערי, יש שני סוגי חבלים, הרב שלום. יש חבל אחד שאתה זורק למישהו ואתה תולה אותו, ויש חבל אחד שזורק למישהו ואתה מציל אותו. לצערי, נהיינו אנשים שזורקים חבלים, אבל שאנשים יתלו בהם את עצמם. כמה הדור הזה איבד מוסר? יש פסוק שאומר את התורה, לקח טוב נתתי לכם, תורתי, אל תעזובו. אדם שעושה מעשה רע, אז מענישים אותו בצוהר, משפטים, דיונים, משזה, מלמדים אותו לקח. ילד עושה משהו בבית ספר לא בסדר, מענישים אותו, מענישים, נותנים לו לקח. אומר הקדוש ברוך הוא, לקח טוב נתתי לכולכם. מה הלקח שלי? תורתי, אל תעזובו. אל תעזבו את התורה שלי. למה? מי שיעזוב את התורה שלי, בסוף הוא ישלם ביוקר. בין בעולם הזה, בין לעתיד לבוא. כי בלי תורה, תראה לאיזה תת מוסר הגענו. תראה איזה אלימות בחוץ. אדם זקן עובר מעבר חצייה. זקן עד שעובר, בחור צעיר יושב, מטנף אותו, מקלל אותו, ינחה, יוצא אליו, דוקר אותו. איזה דור בלי כבוד. אני אומר, תראו את הפסוק בספר במדבר, על דור תהפוכות אמה. אין יותר אמון בם. איזה דור התהפכנו. אני אומר, פעם מי שהיה מאשן בבית ספר היה נחשב ילד רע. אם היה לך חבר כזה שמאשן בבית ספר, אוי ואבוי, לא מתקרבים אליו. היום הגענו לדור שאבא וילד מאשנים ביחד גרס. האבא עושה עיגולים, הבן דוחף לו חצים. משהו, איזה הרמוניה. השתבח שמו לעד. זה במקרה הטוב. זה במקרה הטוב. השתבח שמו לעד. היום אתה שומע על סוגי סמים, בסטים, שמסטים, קריסטל, שמות של קוקה קולה, השם עדים, מה זה זה? אנשים השתגעו לגמרי. אני אומר, תראה איזה דור תהפוכות נהיינו. פעם, ואני אומר את זה, זה לא בהלצה, זה כואב. פעם, אם אני לא הייתי עוזר לסקנה להרים לה את השקיות לבית, הייתי מקבל מכות בידיים מאבא שלי. אתה לא עזרת לאדם מבוגר, לא עדרת פני זקן, חילונים גמורים היינו. לא עזרת לקבל מכות. היום צעירים מרביצים לזקנים בבנקד, בביטוח לאומי שהם אוספים ב-28, כדי לקחת להם את הכסף. תראה איזה הפוך נהיינו. איזה הפוך נהיינו. זה לא ככה, הרב שלום. זה כמה זה נכון. כמה התהפכנו, השם ירחם. מה זה? פעם היה אבא ואמא זה היה אלוהים. היום אבא ואמא נהיו כספומט של הילדים. אני רוצה להגיד לכם מדרש כואב שלא תכננתי לומר אותו פה היום. אבל מי שישמע אותו ירוויח, השם עדי, אני מבטיח לכם. המדרש מספר שרבי היה בן 12, הוא למד את מה שלמדנו פה ביחד. ויום אחד הוא בא לסוכת אבלים, והוא נכנס לסוכה הראשונה ואחרי זה סוכה שנייה, באותה שעה הוא היה בשני סוכות אבלים. הוא היה בן 12, הוא גדל, הגיע לגיל 70, 82. מ-82 תוריד 12, כמה שנים עברו? 70 שנה. אומר רבי, ולא מצאתי הבדל בסוכות אבלים. הכל היה אותו דבר. הייתי ילד, אבל לא היה הבדלים. אומר, מה שהם עשו, גם הם עשו. שימו לב, בסוכות אבלים אין הבדלים. אני לא יודע איזה עדה אתם פה, אבל כל עדה שתיקחו בעם... מרוקאים, קחו תימנים, קחו טריפולטאים, קחו צ'רקי, לא יודע מי, קחו קפקזים, לא יודע מי. כך כל עדה יש להם אותם הלכות. מה ההלכה בסוכת אבלים? האבלים יושבים על הרצפה עם חולצה קרועה. דרך אגב, למה האבל יושב על הרצפה? ההבדל בין חי למת, חי מעל האדמה, מת מתחת לאדמה. ההבדל בין חי למת זה הוא מעליה והוא מתחתה. אז כדי להראות שקברתי מישהו קרוב, אני יושב קרוב למת. קרוב למת זה על הקרקע. לכן אבלים יושבים על שרפרף או על איזה, על הרצפה, על מזרון. רגע, שנייה אחת. לא.
החולצה הקרועה, למה? למה החולצה הקרועה? מה, לאיזה זכר? ובדרך המוסר, יש ספר מוסר על ההלכה, מה הוא אומר? למה קוראים את החולצה כנגד הלב? כי משהו עכשיו נקרא לי מהלב. משהו נלקח מהלב. שתיים, כמו שהחולצה, למרות שהדור הזה, אני אומר דור של פעם, אם היה נקרא לנו בגד, בגד, זורקים. היום קונים רק קרועים, הקרועים האלה. אבל לא משנה. החולצה, הקרועה, אף אחד לא מחזיר לגוף אחרי השבעה. יש פה מישהו מחזיר פעם, החזיר פעם חולצה קרועה לגוף? אף פעם לא. ככה גם הנפטר לא חוזר עד ביאת משיח. אמת, נכון, נכון. עכשיו, אומר רבי, זה מה שראיתי בבית האבלים. תקשיבו לי, חולצה קרועה, יושבים על הרצפה, הוא אומר הכל אותו דבר, אבל אומר, לא מצאתי הבדל בסוכת האבלים. לא מצאתי הבדלים. הוא אומר, אבל הבדל אחד קטן מצאתי, כן. הוא אומר, הבדל אחד כן מצאתי. הוא אומר, מה מצאת? הוא אומר, תראו מה מצאתי. הוא אומר, כמה סוכות אבלים הייתי לפני 70 שנה? שניים. מה אמרתי שלא מצאתי? הבדלים. הוא אומר, אבל הבדל אחד קטן כן מצאתי. מה היה הבדל? הוא אומר, סוכה אחת שנכנסתי, היה שם בן שישב שבעה על אבא שלו. הוא ישב בחי יום, בחי יומיים, בשלישי הפסיק, ברביעי צחוקים עם החבר'ה, בחמישי דחקות, בשישי חיכה לקום, בשביעי קם. אחרי 30, הנחת רווחה, התגלח, גזז, הסתפר, שתבח שמך לעד. בשנה הוא כבר חזר לחגוג בפרסיה, למה? בשנה הראשונה... לא נעים, שים כבוד, אתה רוצה לחגוג, אבל לא נעים, מה יגידו אני בשנה של אבא, לא מכובד. נגמרה השנה, הוא כאילו לא ראה חיים אף פעם, חוזר לחיים. וככה חזרו הילדים לחיות, אומר רבי במדרש. חזרו לחיות, ליהנות, לבלות. אומר, אבל זה סוכת האבלים ראשונה שהייתי. בסוכת האבלים השנייה שהייתי, אומר, היה אותו דבר הכל, רק מה, שם ישב שבעה אבא על הבן שלו. הוא אומר, ושם ראיתי דמעות בראשון, בשני, בשלישי, בשבעה, בחודש, בשנה, בשנתיים, בשלוש. אומר, עד הרגע הזה שהוא נפטר, אומר. אומר, ומעיד אני בחיי, שלא פסקה דמעתו של האבא, אשר קבר בנו לפני 70 שנה. אומר, בן שקובר אבא, שוכח, ממשיך. אבא שקובר בן, לא שוכח, לא ממשיך. אומר, ומכאן לומד מסקנה, אהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. כמה איבדנו מוסר להורים, בחיית, אני אומר, כמה מטומטמים אנשים שיושבים לא כאן, בכל מקום. ומי שמכיר אותי יודע, אם מישהו נפגע מה שאמרתי, מקווה שפגעתי בול, אני לא רואה מישהו עם מטר. אני אומר לכם בפנים, תיפגעו באש לכם, אין לי בעיה. אבל אולי תיפגעו בצדק, שתלכו תשתנו. כי איזה טמטום זה לשלוח ילדים לבית ספר חילוני, חולני, ששם מלמדים רק תוצאות, רק הישגים. לא מלמדים אותם להיות בני אדם בחיים. לא מלמדים אותם לא מוסר, לא ערכים, לא דרך ארץ. לא כיבוד הורים. היום מורים בבית ספר חילוני מלמדים את הילדים להיות חד מיניים. היום מורה בבית ספר חילוני, יש פרסומת של משרד החינוך, שמורים מתוודים. מורים מתוודים. אני מורה מהקהילה, ואני בכיתה אומר להם שיש לי בן זוג בבית. ואין עם זה שום בעיה, תנסו, תהנו, אמר שימך. עכשיו... עכשיו, איפה כל זה קורה? בבתי ספר פה בישראל. במקום ללמד אותם שאבא ואמא שווה אלוקים, למדים אותם שאבא ואבא שווה משפחה. חולי. זה כבר לא יוצא מהארון, זה שבר את הארון לגזרים. זה לא ישיר מגירה אחת במקום. חולי. ואני אומר, איפה הורים? היום בגנים, בגנים, במקום לשים דגל של חב"ד, שמים דגל של קשת. זה הדגל החדש. אחר כך אתה אומר, למה הילדים יוצאים כאלה? למה אין להם כבוד? למה יוצאים ככה? כי לא לימדו אותם להיות בני אדם. לימדו אותם אנגלית, ערבית, לשון, דקדוק. לימדו אותם ספורט, תרבות, אבל לא תרבות יהודית. אתה מסתכל על הבנות שלנו. ילדות, בחורות צעירות, עוד לא התחילו חיים. מתעוררות בשעה 5, בשקיעה. חוזרות הביתה בזריחה. פעם זה היה בנות בבית, בשקיעה היא כבר בבית, בזריחה מתעוררת. עברו 20-30 שנה, איך הכל התהפך. היא לא יודעת מה... השם ירחם.
פעם היו מכירים, יוצאים, מחזרים, מתחננים, מתחתנים, מביאים ילדים. היום קודם כל מביאים ילדים, אחרי זה עושים חופה. 70% מהסמלות קלה היום זה סמלה עם הריון, השתבח שמו לעד. זה מצחיק, אבל זה איך. זה מצחיק, אבל זה לבכות. הגענו לתת רמה. הגענו לחוסר אנושיות. הגענו לחוסר תרבות. אין פה כבוד להורים. אבא ואמא נהיו אנשים, עוד אנשים. היום מכבדים את החבר, מכבדים את החברה, תכבד את אבא ואמא שלך קודם כל. הנה אני אומר לכם פה, כבל עם ועדה, לא מכיר פה אף אחד באופן אישי, לא יודע, אולי אותך בפנים קצת מכיר, ועוד איזה אחד, שתיים פה. הרב שלום, מי שלא מכיר אותך מפגר, מה זה הרב שלום? מי שלא מכיר אותך צריך טיפול בשלוות, הכפרה עליך. מי שלא שמע על תורתך, אתה סוף, שמך הולך מסוף עולם ועד סופן, מי שלא שמע עליך שער מנשה, או שהוא תומך בבנט, לא משנה. בקיצור. מה כפר עליך, זה כבר בדרך. הנה אני אומר לכם, השם ידי, מי שיש לו פה ילד, והרב שלכם יישב סנדק עליו, בעיניי הוא זבל אנושי. סליחה שאני אומר לכם. אם אבא שלך לא לפני כולם, אתה לא בן אדם. אני אומר לך, אני אומר לכולכם פה, בשפה שאתם אולי מבינים אותה. אם, רגע, אם נולד לך בן, ולא אבא שלך הוא הסנדק, אלא איזה רב תמה גאוותן, שהוא יישב ואבא שלך יצטער, לא משנה מי יישב סנדק, יישב עליו קודש הקודשים. הילד הזה יצא מסכן, אומלל כמו אבא שלך, הוא יצא מסכן, למה כמו אבא שלך? אבא שלך בוכה ביום הכי שמח, אתה לא מתבייש? בואי נה, איפה איבדנו את הכבוד הזה? מה זה? הרב לא ימות עליך, הרב לא ימות בשבילך, הרב גם בזמן הכי קשה שלך לספק אם יענה לך, אבל יש אחד שהזיע, ימות, יקיס דם, ייכנס במקומך לקבר, זה אבא שלך, הוא יזכה ביום הכי שמח, אנחנו לא מתביישים? ככה חונכנו על ידי הרבנים הטמאים של היום, שהוא מוכן לשבת סנדק, הגאוותן הזה, שרוח, שווה שאבא, שכל החיים גידל ילד 25 שנה, יבוא מתונף עם זקן, וואלה, גם לטייש יש זקן, אז מה, גם טייש יהיה סנדק? גם למוחמד יש כיפה על הראש. אז מה, נשיב את מוחמד, תאמינו לי, אני רוצה להגיד לכם משהו. לא לקטרג, חס ושלום. אבל נחתי מחוץ לארץ, ישבה לידי אמא יהודיה, שהילדים שלה לא יודעים שהיא נוחתת. היא נחתה, לקחה מונית, נסעה לגבעתיים, בחורה בשם אילנה. ומצד שמאל שלי עברה אישה מוסלמית. הבן שלה נכנס לתוך השדה התעופה, לתוך ה... קבלת קהל, יש שם שני כניסות לכיוון המיסוי. כשאתה יוצא מהמיסוי, יש לך חצי ירח עם שני כניסות. הבן של המוסלמי עשה גליץ' לאמא שלו לרגליים. אמרה לו, תעל, חבי, תעל, תקום, אמרה לו. אמרתי לעצמי, הבושה של אמא יהודיה שלא מקבלים אותה היא גדולה. אבל תראה מה זה, יש לי חברים, ברוך השם, לא רק יהודים, אני חבר עם כולם ברוך השם. עם דרוזים ועם נוצרים ועם מוסלמים. ולפעמים אני מדבר איתם על מה שקורה אצלהם בכפר, באוספיה, בדלת הכרמל. יש לי חבר'ה פה אצלנו, יש בוד השרון בחור מתוק שאני אוהב אותו, יש לו שטיפת רכב, סלח, ערבי נוצרי. אנחנו מדברים על מה שקרה בעדות, בכל דת ודת. ואני אומר להם, אתה יודע מה הכי קורע אותי? זה שאנחנו פה בישראל שכחנו מה הערך של אבא ואמא. אבא ואמא זה ערך עליון. יש לנו עכשיו חג, איזה חג הולך להיות בקרוב? לא, אחרי ט"ו בשבט, יש פורים. אבל מה זה פורים? מה זה חג הפורים? בזכות מי חג הפורים? אסתר המלכה. זה יציאה שיצאנו רצו לשחוט את העם היהודי. אסתר גאלה אותנו. מי היה הגואל לפני אסתר בתורה? מי גאל אותנו גם מיד משה רבנו, גאל אותנו מיד המצרים. מה המשותף בין משה לאסתר, יודעים? נכון, אבל מה המשותף ביניהם? נכון, אבל מה עוד משותף עליהם? נכון, צדיק. משה רבנו, מי היה אבא שלו? אמרם. מי הייתה אמא שלו? יוכבת. איפה הוא גדל? אצל פרעה. משה רבנו גדל אצל מי? אצל פרעה. איפה הוא לא גדל? אצל אבא ואמא שלו. אסתר, שאבא שלה הביא אותה לעולם בלילה שהיה עם אמא שלה, בבוקר היא אומרת לו, קום, הוא לא קם. ביום, בליל העיבור של אסתר, שאבא שלה עיבר את אמא שלה, בבוקר לא התעורר. אז היא כבר הלכה, כבר עוד לא הגיעה לעולם, כבר אין לה אבא. ושאמא שלה ילדה אותה, מה קרה לאמא שלה בלידה? נפטרה.
אסתר נולדה יתומה מיום הראשון בלי אבא ואמא. מה אתה לומד? ששניהם גדלו בלי הורים. למה? אומרת התורה שמי שגודל עם הורים ואפילו פעם אחת מצייר אותם לא זוכה לגאול את ישראל. לכן משה גדל בלי הורים ואסתר גדלה בלי הורים, כי רק מי שלא פגע באב ובאמא יוכל לגאול את עם ישראל. אוי ואבוי לצערי. אתה יודע, אני אגיד לכם משהו שיקרב לכם, אבל שיקרב למי שיקרב זה בסדר. יש לי בחור קפקזי, כולו קרקועים, לא עלינו. אופנוען, חולה אופנוע. מי שזוכר את התאונה במנהרות הכרמל לפני כמה שנים, זוכרים מה היה עם אופנוע שנכנס תחת המסעית? בערב שבת, זוכרים את התאונה הזאת? נכון, היה איזה מנהרה, משהו, אופנוע. בקיצור, הבחור הזה היום קטוע רגליים. קטוע רגליים. על כיסא גלגלים לבד. הוא ואשתו מגיל 14 ביחד. היום הוא בן 40 ומשהו. הוא בוכה. בוכה דמעות. היא אחרי שנה של טיפולים, אמרה לו, שמע, אני צריכה גבר, אני בחורה צעירה, אני רוצה להמשיך את החיים, אני לא רוצה לעצור אותם. טיפלתי בך, עשיתי את שלי, הלאה. סכן, הוא אומר, לא כאב לי התאונת דרכים והנכות כמו שכאב לי שעזבה אותי. ואני רוצה להגיד לכם משהו, אל תיפגעו ממני, גם לא אנשים, חס שלום. יש נשים צדיקות ויש נשות חיל, באמת. ברוך השם, אני מכיר את זה, יודע את זה, יש. אבל תזכרו, יש אישה אחת בחיים, שגם אם אתה מכוער, תגיד שאתה הכי חתיך. ואם אתה נרקומן, תגיד שאתה צדיק. ואם אתה עבריין, תגיד שאתה קדוש. ואם אתה כולך פצוע במלחמה, לא יודע, על כיסא גלגלים היא כל היום תסחוב אותך. והיא אף פעם לא תתבע אותך מזונות, והיא לא תחפיש אותך, ולא תעשה שיימינג עליך, ולא תיקח עורך דין עליך. לא, זה לא אף אישה בעולם חוץ מאחת אמא שלך. תזכרו את זה. ומי שחושב אחרת, דסוידניה. זה הרוסול של החיים, חילה. תראו לאן הגענו, במקום לרחם אחד לשני, מתחזרים אחד לשני. במקום לעזור אחד לשני, עוזרים רק לעצמנו. פעם היינו דור של מה ששלך, שלך, מה ששלי, שלך. היום זה מה ששלי, שלי, מה ששלך יהיה גם שלי. היום כדי שחבר שלך ישמח, צריך לספר לו כמה רע לך. כדי שיהיה מבסוט. היום אתה רוצה לשמח את החבר שלך, תספר לו כמה לא טוב לך, הוא יהיה מבסוט. אף אחד לא שמח בשמחה של השני. נהיינו אנשים בוגדים אחד בשני. דוד המלך לא היה לו חברים, אתה יודע למה צדיק? למה הוא אמר, אני לא מכיר אחד ירא שמיים. חבר אני לכל אשר יראוך. הוא אומר, החברים הכי טובים שלי בסוף יצאו בוגדים בי. איך הוא אומר בפסוק? גם מי שלומי, אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, גדיל עליי עקב. אומר, גם מי שלומי, עשיתי לו שלום בית, עשיתי לו שלום, נתתי לו חיים, עשיתי לו הכל. גם מי שלומי, אשר בטחתי בו, היה נהג איתי, לא יודע מה, נסע איתי למקומות, סמרתי עליו, היה יסוד שלי. אוכל לחמי, הבאתי לו לאכול מהלחם שלי. בסוף בא לבית משפט, עד מדינה זהו. אמרו, עד מדינה ייכנס, כנס עד מדינה, אומר, מי נכנס? אח שלי! אמר שימו יאבד זכרו, מלשין. בר מינן. למה אני רוצה להגיד לכם משהו מהזוהר, איזה שתבר שימו. אני חייב להגיד לכם משהו מהזוהר הקדוש, לא מכיר את האבא. אומר... אחד הדברים שכותב הזוהר הקדוש, שבשיבה מה אמור להיות? בכי. וכתוב, אל תהיה בוכה בין, אל תהיה צוחק בין האבלים, ואל תהיה בוכה בין השמחים. אל תבוא לחתונה, תגיד, וואלה, חיים שלי נחס. אנשים שמחים, תשמח. הוא בא לאירוע, אומר לו, שומע, אתה חייב לשמוע, וואלה, בא לי למות. אחי, אנחנו באנו פה לחיות. יש אנשים באים לבית האבלים, שומע, אחי, דחקה, איזה מה ששמעתי. מה זה בדיחה? לא מספרים בדיחות בית האבלים. אבל אומר הזוהר, אם בבית האבלים מתוך שיעור מוסר ותורה יצא צחוק בבית האבלים והייתה שמחה, סימן שנשמת האבל, סימן שנשמת הנפטר, הייתה או משמחת או שמחה בחיים. אמור פה להיות רק בכי.
אני לא באתי לפה עכשיו, לא סיפרתי דרכה. אמרתי אמת, משהו לחיים, ויצא שכולם פה צחקנו. למה? בבית אבלים לצחוק סימן שהנפטר היה משמח או שמח או שניהם ביחד, זה אומר הזוהר הקדוש. וזו הראיה שהנפטר נמצא כל השנה, במיוחד בשבעה כאן. איזה חצי שעה, באמא. איזה חצי שעה. איזה כיף היה לי איתכם. השתבח שמו לה, לא, איפה יש לי ללכת? מה קרה לך? מה אני? אל תלך, באמא צחיתה באיומים היה פה. אני מהפחד לא הולך. איך אמר לי? אל תלך. עכשיו, אני מאלה הכי מפחד, מאלה שעושים לי פרצוף ככה, מתוח, לא, זה אמר לי, אל תלך. אל תלך, אני נשאר כפרה, כמה תגיד. חבר'ה, קהל קדוש, רחובות, קודם כל תודה שהזמנתם אותי. כבוד גדול בשבילי, לבוא לסוכת אבלים של משפחה כזו יקרה וטובה, שבעזרת השם תמיד נעשה טוב אחד לשני. שתמיד נכבד אחד את השני. שנצא מהעולם הזה עם שם טוב, ולא עם שמן טוב. ואני רוצה להגיד לכם משהו ככה אישי, בפן האישי מהחיים שלי. ברוך השם ש... זכיתי ועברתי המון בחיים. עד היום אני עובר. כל גליך ומשבריך עליי עברו. מה לא עובר עלינו? אנחנו מחייכים. אבל בתוך הנפש של האדם אתה לא יודע מה נמצא. אתה לא יודע מה הוא עובר וחווה. ואנחנו חווים ועוברים, אבל ברוך השם עוברים את זה. אתם יודעים, שאל פעם בן גוריון את החזוני שאמר לו, איך עברתם את השואה? אמר לו, בשאלה שלך יש תשובה. אמר לו, איך עברתם את השואה? אמר לו, בשאלה שלך יש תשובה. אמר לו, מה התשובה? אומר לו, איך עברתם את זה? עברנו את זה. שאתה לא מבין שבסוף זה יעבור, אתה לא עובר. שאתה מבין שזה יעבור, אתה עובר. אבל צריך להאמין שזה יעבור. כי בחיים, הכל עובר. אפילו טונה יודע שגם זה יעבור. הרב שלום, אתה לידי, אתה יודע איזה ביטחון יש לי כפרה עליך? אתה יודע איזה ביטחון קיבלתי הרב שלום? מצד אחד סוחט באיומים, מצד שני אתה, בוא הנה, אני מסודר כפרה עליך. לא, אני מפסיק, אם הרב שלום הלך אני סיימתי. רבותיי, כמה שמחה יש בבית האבלים, זה משהו נדיר. אני לא יודע מי היה הנפטר, אבל כזו שמחה. כל מקום שבא, תמיד משמח, תמיד מצחיק. אז זכיתי לשמח. אני מקווה שהיו גם כאלה לפניי שהביאו פה שיעור תורה עם הרבה שמחה. אני בטוח שזה היה, וזכיתי שגם אני ככה בשיעור הזה, גם נתנו מוסר וגם שמחנו. קהל קדוש, שלושה דברים. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לבית כנסת, אליו הביתה לשיעור פרטי, לסוכת אבלים, להשכרה, לכל מטרה של עילוי נשמת, לרפואת, לא משנה למה, אפשר להזמין שיעורי תורה במספר 052-977-1033. אפשר להזמין שיעור תורה, אני אחזור שוב על המספר להזמנת שיעורים. המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. דבר שני, אני רוצה להודות לבן, למזמין הערב. יהודה. אני רוצה רגע להגיד לך משהו מהלב. מי שמכיר אותי ואת הארגון הזה יודע. 9 שנים של זיכוי הרבים, הכל באהבת חינם. מי שמכיר אותי, יודע. היחידים שתומכים בצלמים, באורחים, באין של לייב, בכביש 6, בהוצאות הרכבים והדלקים של עשרות אלפים בחודש, היחידים שתורמים ותומכים בארגון הזה, זה אחד כמוך ודומך שמזמינים שיעור תורה. ובהזמנה של השיעור אתם זוכים איתי ביחד לחסות גם את הוצאות הערב וגם את הוצאות הארגון הרבות, כמו גרפיקאית, משרדים וכל ההוצאות הנלוות שיש להחזיק ארגון תורה, ארגון כזה גדול כמו שלנו, באמת בחסד עליון. אז אני פה מהלב, כיהודי, כהכרת הטוב, רוצה להגיד לך, עם תקופות קשות שהארגון הזה עובר מבחינה כלכלית לא קלה, היחידים שעדיין מחזיקים אותנו, שתבין, מכאן והלאה, מלבד תאריך, פה פנוי, שם פנוי, שם פנוי, הכל תפוס. בזכות אנשים כמוכם, שמעריכים תורה, יש כאלה לצערי, ואני אומר את זה בצער, אחי היקר, יש כאלה שלא מעריכים בני תורה ותורה. הם רוצים תורה לזלזל בה. לא אתה כזה, ואני אגיד לך דוגמה אחת למה אתה לא כזה. יש זמר חפלות שמדביקים לו 200, 200, 200, עד 10,000 מדביקים לו למצח. אבל רב בא לדרוש, צריך לחזור הביתה אני. אתה יודע למה? כי הרבה אנשים לא מעריכים. אבל אנשים כמוך מעריכים. ובאמת אני אומר לך מהלב, אשריך שיש כמוך. למה?
כי להביא זמר שישיר את אותם שירים 30 שנה, חצי שעה מביאים לו 40 אלף שקל. אבל להביא רב שייתן דרשה, יחזק את כולם, ישנה את כולם, אם הוא ייקח 1,000-2,000 אז הוא גנב. אתה מבין, לקחת סופר סתם שכל היום כותב מזוזה 200 שקל הוא גנב, אבל לקנות דלת פלדלת ב-10,000, פלדלת לא גנבים. הכל נהיה הפוך. זמר 40 אלף, פייטן 15 אלף, דלת ב-30 אלף, אבל סופר סתם או דרשן או רב, אם יבקש 200 הוא גנב בן גנב. אז בזכות שיש אנשים כמוך שתומכים בתלמידי חכמים, תומכים ברבנים, תומכים בזיכוי הרבים, תומכים בתורה, יש עדיין תורה. כי היום בעולם הזה מעריכים הכל, רק לא תורה. אז אני רוצה להודות לך מהלב שלי על שיש כמוך שתומכים בארגון שלנו ובשיעורים שלנו. קהל קדוש, רחובות, תודה רבה על ההזמנה ושהקשבתם לי. ברוכים תהיו בכל הברכות. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בין תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.